בעצם רוב הדברים נאמרו ואין צורך לחזור, אבל נאמרו כמה דברים מאוד מאוד בעייתיים. דיון פרסונלי הוא בעייתי. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו דיון פרסונלי. בגלל שהשיטה היא חשובה והאמון בבית המשפט העליון כמוסד הוא חשוב. הבעיה היא שכאשר יש שיטת סניוריטי, בעצם 30 שנה קדימה כל דיון שנעשה הוא דיון פרסונלי, כי גם אם אנחנו אומרים שעל הנשיאה חיות הדיון הזה לא יחול, לנשיאה הבאה חיות לא יחול, אז הוא יחול על הנשיא הבא של אחריה והנשיא הבא של אחריה, והנה כבר הגענו לנשיא הבא של לאחריה, וכאשר הרשימה נקבעת כל כך הרבה שנים מראש, בעצם לעולם לא נוכל לדון בעניין הסניוריטי בלי שזה יהיה עניין פרסונלי. וזה אגב הסיבה מדוע השיטה הזאת כל כך פסולה. בגלל שהיא בעצם נאמר פה על ידי, האמת היא נאמר על ידי הרבה אנשים, שמינוי זה דבר מורכב והתפקיד הנשיא וכל השופטים ראויים, ואנחנו אומרים שבעצם זה מינוי שקשה מדי, קשה מדי לצפות שהוועדה אולי תעשה אותו, ולכן עדיף לבחור כלל סניוריטי שהוא כלל שמצמצם את שיקול הדעת של הוועדה. אז מינוי שהוא כל כך קשה לעשות אחרי שאתה מכיר פעולה של שופט, ויש שופטים שכבר הוכיחו את עצמם, ואולי יש כאלו שמנהלים את הצוות שלהם, ואולי יש כאלו שיש להם בעיות פרסונליות, ואולי כל מיני דברים, מאוד מאוד קשה לעשות את המינוי הזה, אבל לעשות את המינוי הזה 20 שנה מראש, את זה אנחנו יודעים לעשות, את זה אותה ועדה יודעת לעשות, אותו מוסד קסום יודע להחליט 20 שנה מראש מי יהיה נשיא טוב. וכן, אין מה לעשות, אנחנו צריכים לעשות את זה פרסונלי. מונתה השופטת הצעירה ביותר, השופטת דפנה ברק ארז, מונתה בלי שחברי הוועדה יכלו, מועמדת מצוינת ושופטת, אני לא מחלק ציונים לשופטים מכהנים, בלי שחברי הוועדה יוכלו לקרוא ולו פסק דין אחד שלה, בלי שהם ראו אותה מנהלת מערכת, כי באה מהאקדמיה, כבר ידעו שבעוד 20 שנה היא תהיה נשיאה טובה. זה דבר שכל רשות אחרת שהייתה פועלת ככה, הייתה מקבלת בגץ על הראש, אם נשתמש בביטוי קצת פחות פרלמנטרי, הייתה מקבלת בגץ על הראש. מאיפה אני יודע? כי הממשלה, כאשר היא ניסתה לכבול את שיקול הדעת של עצמה בעניין מתווה הגז ל-15 שנה קדימה, בא בית המשפט ואמר, 15 שנה קדימה, 10 שנים קדימה, אתם לא יכולים לתכנן ולכבול שיקול דעת. אבל הוועדה לבחירת שופטים יכולה לכבול את שיקול הדעת של הוועדה שנים רבות קדימה, ואין בכך כל בעיה. אז המסקנה של עכשיו, מאחר והדוברים כאן הם שרי משפטים לשעבר, ויש גם פרופסורים למשפטים, אבל יש שר אחד שהוא פרופסור למשפטים, שאיננו שר משפטים, שדיבר פה בוועדה לפני 10 שנים בערך, השר שטרית. וכאשר היה את הדיון על חוק הקדנציות, והוא אמר, היה לי הכבוד לעמוד בראש צוות של 30 מומחים מכל מדינות העולם, שבמשך 3 שנים ומעלה ניסחו אמות מידה לאי תלות שיפוטית. ואחד הסעיפים עליהם מוסכם שמעורבות של הרשות המבצעת במינוי שופטים איננה סותרת את אי התלות השיפוטית. יותר מזה, הצהרת מונטריאול שהיא קצת יותר מעודכנת אומרת, ואם אני מדבר באנגלית אני אוטומטית מקבל עוד כמה דקות, ככה אמרו לי, promotion of a judge shall be based on an objective assessment of the candidate integrity and independence of judgment, professional competence, experience, humanity and commitment to uphold the rule of law. המחויבות לשמור את שלטון החוק. ולכן המסקנה שלי, שאסור לוועדה, אסור לוועדה לבחירת שופטים שתתכנס בקרוב ותדון במינוי נשיא, אסור לה, על פי החוק הקיים במדינת ישראל, אסור לה לדון על פי שיטת הסניוריטי, מאחר והכללים של כבילת שיקול הדעת המנהלי, והכללים שבית המשפט העליון בצדק מכיל על כל רשויות השלטון האחרות, אוסרים על כבילת שיקול דעת ועל הסכמים מראש, ואמר את זה השופט ברק כתוארו אז, שהסכמים שנעשים למינוי שופטים הם בטלים עיקר, אפילו לא צריך הכרזה של בית המשפט על כך. אמר את זה השופט ברק בזמנו. ולכן הוועדה אסור לה לכבול את שיקול הדעת שלה מראש. אסור לה למנות על פי החלטה שהחליטו עבורה לפני כך וכך שנים. ושלטון החוק, שהוא אחד מהכללים שעליהם צריך להיות מבוסס מינוי שופט,
שלטון החוק אומר, במחילה, ואני באמת קטונתי, אבל גם אמרה פה פרופסור סוזי נבות וגם פרופסור אהרון ברק, נשיא לשעבר, אמרו שיש מעין הנחיה מנהלית או מנהג חוקתי בעניין הסניוריטי. אבל יש חוק יסוד במדינת ישראל, וגם שלטון החוק במחוקק, שלטון החוק גם בבית המשפט. וחוק היסוד אומר שהכללים בדבר מינוי שופטים והכללים בדבר מינוי נשיא לבית המשפט העליון ייקבעו בחוק. אי אפשר לקבוע אותם בדרך אחרת. אך ורק בחוק. זה סעיף בחוק היסוד של מדינת ישראל שקבע הרשות המכוננת. ולכן לא הנחיה מנהלית ולא מנהג חוקתי לא יכולים לשבור את המילים הפשוטות של חוק היסוד. ואם בית המשפט העליון שלנו והוועדה לבחירת שופטים שלנו לא תקפיד על מילוי לשון החוק, לשון חוק היסוד, היכולת שלה ליהנות מאמון הציבור, היכולת שלה לדרוש מרשויות אחרות להתנהג באותה צורה, תיעלם, ואמון הציבור, שהוא היקר, אני חושב, לכל מי שיושב כאן, אמון הציבור בבית המשפט העליון, ייעלם. אוקיי, תודה.